אתה צריך חשוף לבעיה. אם היה אחד מכוסה, אפשר לשבת עם הגב באיראן. בעיה. מוריי ורבותיי, ברכת השם עליכם, אולי את הכיסא הזה שנחליף. ברכת השם תחול עליכם ועל פניכם ועל כל הנביאים עליכם. חזק וברוך לכבוד הרב שלמה אמר, זה היה לי הפתעה גדולה. זכיתם שיש לכם תלמיד חכם גדול, חכם, ידען, חסיד וענב, והעיקר, תדעו היום, זה דבר נדיר, ישר דרך. זה לא מצוי היום כל כך. חזק לאמץ רבי שלמה, ותעשה חיים, תעשה עוד נחת מוח לאבינו שבשמיים. בבריאות, בשמחה, בהצלחה, בהרווחה. ואתם, אל תוותרו עליו ואל תשתקו לו. תהיו נודניקים איתו, תוציאו ממנו כמה שיותר תורה. וכך תצליחו, בעזרת השם. הסליחה לאלה שאני מפנה להם את הצד, אני אשתדל להיות בסדר עם כולם. אנחנו נמצאים, רבותיי, פרשת שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען. הקדוש ברוך הוא שולח משה רבנו ואומר לו לשלוח את המרגלים, נשיאים של ישראל. השאלה לאיזה צורך, מה קרה פה? מה היה פה העניין? אז יש הרבה פירושים בעניינים לפי הפשט, וכולם אמת, כי התורה שלנו יש בה אתם יודעים, פשט, רמז, זרס, סוד, פרדס, אבל לא אחד. 70 לפי הפשט, 70 לפי הרמז, 70 לפי הדרש, 70 לפי הסוד. ואספר לכם מעשה שזה היום מעטים אולי יכולים להגיד את זה. אבא עליו השלום, אבי נפטר בשנת תשעים למדה, אבל הוא נולד בתפרש סמך. 9 שנים הוא הכיר את הבן איש חי, רבי יוסף חיים. והיה הולך לדרשה שלו עם הסבא שלי, 6 שנים רצופות, שבת, שבת, חורף, קיץ, אביב, סתיו, חגים, מועדים, שומע את הדרשה שלו כל שבת, לפחות 2 שעות. כל שבת. והיו בהם לפני הדרשה. והשכמת בית המדרש, כך צריך להיות. הרמ"א כותב, מה זה השכמת בית הכנסת? אנשים חושבים, אם הודיעו תפילה מחר שחרית ב-5, אז הוא מגיע ב-5:00. לא. הרמ"ק אומר, זה לא הסכמת בית המדרש. 16:45 זה יקרה הסכמה. שאני אבוא לפני הזמן, כך הוא כותב בספרו אור החמה. ואת זה אנחנו צריכים להכניס לנו, לדם, פנימה. כי אדם צריך לחשוב על זה. היה, אני אספר לכם, בישיבה שהיינו ילדים, תראו כמה זה חשוב שרב מלמד ונותן דוגמה אישית, ועל כל דבר מאיר, לפעמים זה נשמע ביקורת, אבל זה חינוך אמיתי. היו באים לישיבה, בפורת יוסף היינו באים, ב-9:00 מתחילים הלימודים. היינו מגיעים גם כמה דקות לפני, מהבית, אקסטרני. ויש כאלה שהיו מאחרים, ויש מאחרים כרוניים, יש מאחרים מזדמנים, כרגיל, אתם יודעים. תסתכלו בערב שבת מה קורה בבית הכנסת,
יש קיץ, יש חורף, יש הספיקו, יש לא הספיקו, ויש אנשים שתמיד הם לא מספיקים. ואגב, רבי יעקב ברב כותב, לפי המספר הפעמים שנעדר האדם משיעורי התורה, כך מסלקים אותו מגן עדן. שנדע שיש משפט למעלה. זה לא כמו שהיום, היום לא עליכם, אם יש לוויה, הוא היה הכי צדיק בעולם. בית אבדים לא עליכם הולכים, משפחים ומסמחים אותם, זה נכנס לגן עדן, הוא כבר לגן עדן. ותדעו שעובדים עליכם בעיניים. סליחה שאני מדבר כך, כי התורה שלנו לא עוברת כך, הם מזייפים אותה. יש שם משפט וחשבון על כל דבר ודבר. בואו ותראו ש-12 חודש דנים את הנפטר. מה יש ב-12 חודש? אי אפשר לגמור את זה ברגע, ביום, חודש, כמה משפט צריך להימשך? אלא הביאור הפשטי הוא שכל יום ביום, נגיד היום היה י"ט לחודש סיוון, והוא נפטר, מתי שנפטר, מביאים לו את כל היו"ת סיוון שהיה במשך ימי חייו, יום יום, 24 שעות, חבילה. וביום הזה יש יומן, כל השעות, כל הדקות, הימים, הלילות, הבקרים, הערבים, מה הוא עשה פה, מה הוא דיבר פה, מה הוא למד פה, מה הוא לא עשה, הכל. בכל מעשיך בספר נכתבים, ואי אפשר לזייף שם כלום. והמשנה אומרת, הוא הדיין, הוא הבעל דין, מה זה בעל דין התובע? הוא השופט, הוא, רק הוא. ואף אחד לא יכול להגיד מילה מחוץ אליו. אז איך מתקנים? פה עכשיו, היום, על ידי הרהורי תשובה שאנחנו נהרהר, אז אנחנו מחפרים על זה, שמצטערים ומתחרטים על מה שעשינו. עכשיו ככה זה הולך כל יום, עד שעובר גלגל, כך כותב הרעב"ד, גלגל של 12 חודש, נסגר כולו, ואז הוא גומר את התיק ושולחים אותו למקום שמגיע לו לשבת שם. ואין משחקים שם למעלה. אי אפשר לשחק, עולה עכשיו האדם, אני יכול לטעון טענות, אני יכול להגיד ככה, ואני אגיד סיבות כאלה וכאלה. אין עצה ואין תבונה נגד השם. ואשרי מי שפה עשה מצוות, ואשרי מי שפה הלך לבתי כנסת ובתי מדרש, ואפילו היה סגור בית המדרש, ואפילו הרב לא הגיע, אבל אתה הגעת, אתה מקבל שכר. נאמן הוא בעל מלאכתך שישלם לך שכר פעולתך. עכשיו אני חוזר, מה היה אבא סיפר לי? שהוא היה בגיל 6 שנת תרסו, ועד סמכתת, בשנת סמכתת נפטר הגאון רבני יוסף חיים בסוף השנה, י"ג אלול. מה לי כל שבת הייתי הולך לשמוע אותו, ואבא היה לו אוזניים, אוזניים. וקולט במוח הכל, שעתיים של דרשה. הדרשה מתחילה, כתב רבנו משה אלשיך, כל שבת. ורבי משה אלשיך היה ים של פירושים היה לו, שמסתכל בספריו, על מה לא הוא כתב על כל התנ"ך. ואיזה פירושים נפלאים וישרים. קושיות אמיתיות, תורת אמת. הוא קרא אגב לספר שלו על התורה, תורת משה. זה לא נתפס. קוראים לזה המשך על התורה. יש שלושה ככה עשו, וזה לא הצליח להם השם. הרמב״ם קרא לחיבורו משנה תורה להרמב״ם. מה זה משנה תורה? זה חומש דברים. זה נקרא משנה תורה.
אז מהשמיים זה לא נתפס. תגיד למישהו, במשנה תורה כתוב, הוא אומר, מה זה משנה תורה? לא יודע. תגיד לו, הרמב״ם בהלכות כתב, סבור מילי, או ביד החזקה, 14 כרכים, כל התורה כולה שמה. זה הרמב״ם. השני היה השלה. המעשה לפי סדר הדורות, השני זה היה הרב משה אלשיך. כתב על כל, זה למשל, על שיר השירים, קרא לזה שושנת העמקים. אף אחד לא יודע מה שושנת העמקים. פירוש על שיח, על שיר השירים. פירוש על שיח, על התורה. פירוש על שיח, על הנביאים. פירוש על שיח, על מגילת איכה. וכן, אז זה הדרך. אז הוא כותב, למה זה לא נתפס? כי הוא קרא לזה תורת משה. תורת משה יש רק זה פה. אי אפשר לעשות שום אחר. השלישי זה השנה, בשני לוחות הברית. אף פעם, אתה תגיד למישהו, כתוב בספר שני לוחות הברית, הוא לא יודע מה זה. מה הוא מדבר? מה זה שני לוחות הברית? אז אומרים שלה. שלה בראשי תיבות. הוא חי קצת אחרי רבי משה אלשיך, 50 שנה אחריו, וקבור בטבריה. הגיע, הוא היה בפראג, הגיע בגיל 60 לירושלים, הטורקים הארורים שמו אותו בכלא, טענו מרגל, טענו זה, טענו זה, היהודים שילמו עליו כסף, הגלו אותו לצפת, ומצפת אחר כך הוא הגיע לטבריה, ושם נפטר, ונקבר בחצר של רבן יוחנן בן זכאי. וקראו לו השנה. ויש מעשה נורא, רבי יוסף חיים כותב אותו. זה לא איזה סיפורים שמישהו הוציא. רבי יוסף חיים כותב, שבזמן הסבא שלו, רבי משה חיים, היה איש חכם מאוד, פיקח. הרב צריך להיות פיקח, לא ללכת. אני אנסה לעמוד קצת, ואם תסלחו לי, אם אני אתעייף, אז תרשו לי גם לשבת. כי אני רואה שקצת הצדדים פה מסתירים. כן. אז הוא, עליו השלום, רבי משה חיים היה איש מאוד פיקח. והוא, יום אחד, הגיעו אליו שניים ילדים. והיה אחד מהם, שניכר שהוא שקרן, הוא לבא כסף ולא שילם. והוא טוען, שילמתי. או טוען, לא לביתי, לא חסר טענות לרמאים, אתם מכירים אותם, שלא תדעו מהם. בקיצור, שמע את הצדדים, רבי משה חיים, שמע את זה, שמע את התובע, שמע את הטוען, שמע את הנטען, אמר לו, תראה, לפי הדין אתה חייב שבוע וחייב זמן התלמוד. חייב שבוע, כופר בכל, אמרו בגמרא, חייב שבוע, אני אשביע אותך. הוא אמר לו, בסדר, הרעייני. את סתם היה שבועות, זה מרעיינים. מוכן לגזור, כל הזמן. היו, אני זוכר, את הזקנים של פעם, היו יושבים, מספר לך סיפור, ונבי, כך וכך היה, בחיית אבוי, כך היה. מה, אתה מספר לי מה היה במקולת, מה היה אתמול, מה אכפת לי, מה זה ונבי? משפע בנביא. אני לא הייתי מבין בתור ילד, עד ששאלתי, אבא שלי אמר לי, סקיפ, אל תדבר. לא היה רוצה שזה, אבל מאחרים הבנתי. הוא אומר, בנעזר, בנעזר זה נשבע בעזרה הסופר. שמה אתה נשבע? אני פעם ראיתי, לפני מעלה מ-30 שנה, היה בידיים שלי הקונטרסים, כתב יד של רבי יוסף חיים, מדרשות שלו. זכינו אז להוציא כמה ספרים שלו. על ההפטרות ברכת חיים, ספר אלתר תפארת, ועוד. ומצאתי המון פתקים שלו, צדדיים, שהוא היה כותב לעצור משך השבוע, במקרים שהיו פונים אליו. והיה כותב לדבר, וכותב את זה בערבית. ערבית באותיות עבריות, אבל כתב חצי קולמוס, אבל בשפה הערבית, ואני מבין אותה. לדבר על ענייני השבועות, לדבר על עניין
שאנשים מודרים נדרים. בלי סוף, מצוי. אדם מרגיש שהפה שלו ברשותו, ואיך שהוא רוצה לדבר, והשם הצילנו. אז הוא היה הרבה צועק על זה. הוא מדבר על זה. אז זה, סתם, השבועות היה דבר של מה בכך. זה אמר, אני מוכן לשמע. אמר לו, אני מוכן לשמע? אתה חושב שאני אשמיע אותך בספר תורה? לא. אתה חושב בתפילים? לא. אני אשמיע אותך בשני לוחות הברית. והוא, הרב, היה לו שם החדר של הדיונים. לידו יש שם אולם צפוף, מלא ספרים. ובין הספרים יש את ספר שני לוחות הברית. זה בחיים שלו לא שמע, יש שני לוחות הברית. קרא לשמש, אמר לו, לך לחדר הספרים ותביא לי את שני לוחות הברית. והשמש היה איש חכם, יודע, זה שלה. ואומר לו, אבל רמזנו עוד כמה דקות, שתכונן. בינתיים הוא רוצה לבשל את האיש הזה. זה שמע, חשב שהרב יש לו, כך רוצה לו ביש של חיים בעצמו, שהרב יש לו מזמן משה רבנו את שני לוחות הברית. למה? על הנבוכדנצר הרשע, הוא עשה חושבים, חיבר דבר עם דבר. לא אחרים את ירושלים, והוגלה את כולם, כך כתוב מגילת אסתר. אשר הוגלה בירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יכוני המלך יהודה, אשר הוגלה נבוכדנצר מלך בבל. אז הוא חשב שאת הרב יש את שני לוחות הברית, אמר הוא יברעבו. ששני לוחות הברית היו הידיו של משה רבנו, אלה השניות. שמע בהם הוא ימות באותו רגע. אמר הרב, אפשר בספר תורה במקום, אמר לו, לא. המקרה שלך מקרה מאוד קשה, וככה החלטנו, אנחנו הדיינים, אני החלטתי עם הדיינים, רק בשני לוחות הברית. טוב, אולי, אין אולי, אומר לו, אתה צריך להחליט לי, יותר לך 5 דקות כעת, תחשוב עם עצמך. אנחנו מוכנים לצאת אפילו. אתה תשב פה לבד, תחשוב עם עצמך, תזכור טוב, אולי בכל זאת לא שימנת, אולי בכל זאת כן דבית, אולי אתה מחליף אותו במישהו אחר, אולי הרב מכניס לו טענות בשביל לרדת מהעץ. ובאמת הצליח איתו, אמר בסדר, נכון, הרב צודק, אני שכחתי ואני מתוודה, אני זה. אז זה, אמרנו, השלישי, שני לוחות הברית, וכנראה בשביל זה מהשמיים עשו שלא ידעו מי זה, בשביל האיש הזה שלא יישרע לשקר. אז תמיד היה פותח בדברי הרם, עליו השלום במשה השיח. למה? תדעו, התורה שלנו תורת אמת. ואיך אנחנו יודעים אם זה תורת אמת או לא תורת אמת? אדם מסוגל לשמוע, ולא באתי חלילה, לשפח או לגנות, לא זה ולא זה. אבל זה דרך בחיים, כך לימד אותנו הגאון החתם סופר. שאדם מסוגל לשמוע דרשה הכי יפה, הוא יצא משם הכי מבסוט שבעולם, להבדיל, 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 כמו סוס, ראה איזה תוכנית בידור חיה מול העיניים. חזר הביתה אותו דבר. תלת ידיים, המוציא, כן המוציא, לא המוציא בקטע המזון, לא המזון. אותו בן אדם הוא נשאר, אותו גולם שנוצר מיום שיצא מבטן אמו בלי שינוי. אבל אם הוא שומע דברי תורה אמיתיים, פי איש שמדבר אמת, ואו מביא דברי אמת ומדייק בלשונו, דברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב ועושים פעולות. וזה הסוד של ההצלחה. אני פעם אחת לפני 40 שנה עמד עם מורי, רבן יהודה צדקה, עליו השלום, הייתי לומד איתו. אמר לי בן ציון, תדע, שלפעמים יש כאלה שמדברים, ממציאים סיפורים שלא היו. ואומרים שאולי זה מותר בשביל להחזיר אנשים בתשובה.
או מוסיפים, אתה יודע, היה איזה סיפור כזה קטן, עשו אותו ככה, ככה גדול. לא, היה לו כמה ימי הולדת. הוא היה כזה קטן, ועכשיו הוא כבר גדול. אז עושים לו אותו ענק, את הסיפור. אומר וחושבים שזה הצליח, אומר, תדע, משקר לא יוצא שום דבר אמת. סוף האמת התגלות, ואמר שלמה המלך בסוף ספרו קהלת. סוף דבר, הכל נשמע, את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. לכן אדם משתדל לדבר דברי אמת. אמרו פעם, היה פעם, אני שמעתי, אני לא מספר לכם סיפורים, רב אחד גדול, הלך לעולמו מזמן. לא, הוא לא היה ספרדי, לא משנה כרגע. והוא דרש, בדרשה אמר, שיום אחד הוא נכנס אצל החזון איש. החזון איש נפטר לפני 60 שנה ומעלה. הוא היה אז בזמנו, כן. והוא היה נכנס החזון איש, אבל אני לא יודע אם היה הסיפור, אבל תשמעו את ההמשך. והוא שאל אותו, הרב, מותר לספר סיפור שלא היה בשביל לתת מוסר לאחרים? אז הוא אומר שהחזון איש אמר לו כן. אומר, וגם הסיפור הזה יכול להיות שלא היה. אז תארו לכם איפה אנחנו נמצאים. לכן אדם צריך לדעת שאין כמו האמת. למצוא את דרך האמת. עכשיו אני חוזר, מה קרה פה עם המרגלים? למה אני צריך לשאול מרגלים? ועוד הרי הקדוש ברוך הוא יודע מה יהיה. והוא אומר למשה רבנו, שלח לך, אני לא מצווה ככה, שאומר, מה שלח לך, מה קורה פה? ולמה אני צריך כל זה, דיבת הארץ רעה, ובגלל זה, ואגב, אתם יודעים, זה היה בכף ח' לחודש סיוון הוא שלח אותם, הם חזרו 40 יום ביום ח' לחודש אב. וינקו העם בלילה ההוא, בחייה לדורות, בדיוק 40 יום. ואומר להם הפסוק, מספר הימים אשר תרתם את הארץ, 40 יום, יום לשנה, יום לשנה וכו'. מה קרה? אנחנו נלך אחורה. תדעו, הכל קשור, מחובר. אנחנו אין לנו העיניים היום לראות מה קורה איתנו, כל אחד מאיתנו, מי הוא, מה הוא היה, אם היה פעם בעולם, כמה פעמים היה בעולם, מי הוא היה בגלגול שעבר, מה הוא בא לתקן, זה מסתירים מהאדם. למה מסתירים? כדי שהוא יעשה לשם שמיים. אחרת אם יגידו לו, באת בשביל מצווה זו, כל היום יעשה את המצווה הזאת. שאר המצוות יעזור אותם. והקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נזכה בכל. לכן נתן לנו את התורה כולה, ואיך האדם יודע איזה דבר שזה מאוד חביב עליו, זה סימן. יש בגמרא בבא מציעא, ששאל אותם רב את התלמידים, כל אחד. ארוך ומאי זהיר, אבא שלך, איזה מצווה הוא אוהב אותה מאוד? אמר לו, אבי זהיר מאוד, מצוות קריאת שמע. הוא מחמיר בה מאוד מאוד. איך שמגיע הזמן, אם זה בלילה, אם זה ביום, בבוקר, שלא יעבור הזמן, ושלא ילך הזמן, ואומר את קריאת שמע, ואומר מילה מילה. אבל בסדר. את השני הוא שאל, הוא אמר לאבא שלי, נזהר מאוד בציצית. שלא יהיה רגע שלא יהיה עליו ציצית. ונזהר בציצית שהשיעור שלה ותהיה נקייה, ותהיה טובה, והוא יברך עליה, והחוטים יהיו שלמים. שלישי, אמר לו מצוות תפילין. כל מצוות תפילין. מהסופר שכתב, איך כתב, ושם אותה בתיק, וזה שחור, וזה כך. והוא נזהר לו להשיח דעתו שהתפילין עליו שיהיו בדיוק במקום. אז לא היה להם ראי, מעניין שכולם מניחו תפילין בלי ראי. היום, בכל בית הכנסת, פה ברוך השם יש, היה טוב, הסתכלתי, אין ראי. יש מקומות, כל מקום יש שם ראי, הוא גומר, הוא עומד, מסתכל, מסתדר, אומר, או זה במקום, מתחיל לסמס אחר כך באייפון. והאק הולך לדבר והולך ללוח המודעות, כל המודעות שיש, הוא קורא אותן.
ואחרי חצי שעה אולי בינתיים התחדשו פתקים חדשים, הולך לראות חדשים גם ישנים, דודי ראיתי לך. שמח, מה זה שווה? אני ראיתי יום אחד דידו, כמה צריך להיזהר בדור הזה. במקווה, ביום שישי, אחד, בן של אדמו"ר, טוב, מה אתם רוצים יותר מזה? בן של אדמו"ר. הוא יושב במקווה ויש לו קסם, הוא אותו טבעת, והוא כל הזמן מנקה את השיניים שלא יהיה חציצה, כאילו איזו אישה גיורת שהיה 70 שנה אצל טראמפ, ועכשיו הוא בא להתגייר. מנקה, מנקה, מצץ, מצץ, מצץ. זה איש קדוש. קדוש. ואחרי זה, טבל, יצא משם, עומד ערום, כמה לשון הרע, כמה דברים בטלים. זה אחרי שניקת השיניים. אז מה עשינו? מה עשינו? זה צריך להבין. היהודי הזה שלא הולך למקווה ולא מדבר לשון הרע, שווה אותו פי אלף. זה שאדם צריך לשים לב מול עיניו. עכשיו נחזור מה היה עם משה רבנו. משה רבנו, תדעו, הוא היה צריך להיות, הוא אדם הראשון, הוא נשמת אדם הראשון. מאיפה יש לנו ראייה? זה לא אני אומר, הזוהר, רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עלינו, ככה הוא אומר בספר הזוהר, בתיקוני הזוהר. משה, כי מה שמו ומה שם בנו זה משה. מה? הוא אומר מה ממשה. מ' מתחיל במ', זה בה'. גימטריה, אדם. מה שמו. וגם אם תחבר אותו עם שין של שמו, יוצא משה. ומה שם בנו כתדע זה שט. שמשה היה גם שט. ושט, בנו של אדם הראשון, אחר כך בא שלושה אבות. וזה השין של משה, תראו, יש לה שלושה ראשים, אברהם, יצחק, יעקב, ככה זוהר אומר. אז משה רבנו מילא תפקיד שאדם הראשון היה אמור למלות, בגלל שאחד מעץ הדעת קלקל, ואחר כך את התפקיד של שלושת האבות, הם תקנו, אבל הוא כלל בתוכו את כל הנשמות האלה והנהיג את ישראל. תראו שהוא היה מנהיג גם פיזי, צבאי, איך שתקרא לזה, מדיני, פוליטי, הכל. יודע לדבר עם פרעה, יודע לאיים, יודע להסביר, ואפילו שהוא ערב שפתיים. אין בני ישראל, הוא שומע אליו, איך ישמע אליי פרעה ואני ערב שפתיים. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לו, מי שם פה לאדם, או מי עסוק עם בני מוכר, או פיקח או חרש, הלא הנכי אשר. ואז הוא הולך. תראו איך הוא הצליח. הוציא את ישראל ממצרים, הביא 10 מכות על פרעה. תראו מה אומר הזוהר הקדוש, כמה יוצא גימטריה משה, מפה אמרו לי שיש פה הרבה אנשים שהם חזקים במתמטיקה, נכון? כמה יוצא גימטריה של משה? 345, 3 אותיות, 345. כמה יוצא גימטריה של פרעה? בואו נראה. פלא זה 280, ועוד עין 350, ועוד ה' 355. אז הוא בעשר יותר ממשה. משה 345, פרעה 355. עכשיו משה דאג מזה, שפרעה הגימטריה של שמו יותר גדולה ממני, איך אני אנצח אותו? אמר לו, תשמע, אל תדאג. משה רבנו, הכל אצלי מתוכנן. 10 מכות תביא עליו, ואז אתה גומר אותו. אז משה, ותוסיף יום, שזה 10 מכות, פרעה נגמר. אז הוא גמר עם פרעה. עכשיו צריך לגמור עם ארץ ישראל, מה הבעיה? אתה בעיה. מלך אחורה אמרתי לכם, ונראה, כי בתורה האמת אין אחורה ואין קדימה, כל התורה תורה. אז אם נלך בתורה, נמצא שהיה מכירת יוסף. הרי למה היינו צריכים לצאת ממצרים?
המקום הטבעי שלנו זה פה, ארץ ישראל. אתם מה זה ארץ ישראל? אתה יודע, היום ראיתי חתם סופר איזה משהו מבהיל. הייתי מחפש איזה משהו בהלכה, מישהו שאל אותי. מצאתי חתם סופר על פרשת ויחי, שאומר על הפסוק, ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל, ויקבליה שם בדרך אפרת, היא בית לחם. מה הוא אומר? אז המדרש אומר שיעקב אבינו מתנצל ליוסף שהוא קבר את רחל כאילו בחוץ לארץ. ואם היה מפוצה לבית לחם, זה היה ארץ ישראל. אבל רגע, וזה רמב"ן על התורה אומר, רמב"ן. חתם סופר שואל, רגע, מה קורה פה? אמר, כולה ארץ ישראל, נכון? איפה זה ארץ ישראל? מתחיל ממטולה עד עינת, כך לימדו אותנו בזה, בשיעורי מולדת, נכון? היה לכם פעם שיעורי מולדת? היה פעם, לא יודע. ממטולה עד אילת, לא יודע איפה זה מטולה ולא איפה זה אילת, לא משנה. מפות לא היה, כלום לא היה, הכל צייר בראש שלך. אז זה ארץ ישראל, ומהים, מהירדן ועד הים, זה ארץ ישראל. אז מה פתאום, מה אתה אומר זה חוץ לארץ? אלא תשמע מה כותב החתם סופר, פלא, פלא, פלאים. זה היה לחידוש היום, ש... כל עוד שיהושע בן נון לא כבש, לא קיבל קדושה. עד שיצאו ממצרים, נכנסו לארץ ישראל, כבש יהושע בן נון, נהיה חוץ ממקומות מסוימים, ששם היה קדושת ארץ ישראל, כמו מערת המכפלה, שאברהם אבינו קנה אותה, והבאה היא עוד שכם כסף, אז היא כן ארץ ישראל. או קבורת יוסף בשכם, שיעקב אבינו שילם במאה כשיטה, וזה כן ארץ ישראל. והוא קידש גם את העיר שכם, תודה. וכן, מחינה מכבודו, מחל בי. וכן, כל מקום שהיה שם עיר, והתיישבו שם אבותינו, היה ארץ ישראל. אבל באמת להם לא התיישבו. עד שבא יהושע בן נון, יצאו ממצרים, הגיע יהושע בן נון, נכנס, כבש, נהיה קדוש. עכשיו, יעקב אבינו קבר את רחל מחוץ לעיר. אם הוא היה נכנס לבית לחם, איך אומר החתם סופר, האמת שלא הבנתי למה, אבל כך הוא כותב, שאם היה נכנס לבית לחם, והיה אז קובר את רחל שם, בית לחם הייתה קדושת ארץ ישראל כמו ששכם וכמו חברון. אבל הוא לא עשה כך, הוא קבר אותה בשדה. שם, ולמה הוא קבר אותה בשדה באמת? למה? למה לא לקח אותה לזה? המדרש אומר דבר פלא, שימו לב לזה, מי זה יעקב אבינו? רחל נפטרה בשעת הלידה. מה היה בלידה? היא ראתה דם של שמו, קיבלה שטף דם. כל הבגדים שלה התמלאו בדם. וגם האדמה שמה, איפה שהיא ילדה את בנימין, התמלא דם. ואז ידוע שמי שלא עליכם נפצע או חלה ויצא הדם שלו, אנחנו קוברים את הכל. שמא רביעית דם הנפש הייתה בתוכו. אז יעקב אבינו אמר את כל המקום הזה שהיא פה היא נפטרה. אז לכן אמנו תראו לכם, יש לנו כאן אסמכתא שזה המקום שהיא נפטרה. אנחנו לא יודעים על אף אחד, איפה אברהם אבינו יפתח, לא יודעים. איפה יצחק, לא יודעים. בחברון, איזה מקום בחברון. אבל קבורה אנחנו יודעים, אבל איפה הפטירה? אצל רחל, זה היה שם. ואכן הוא אומר, ויקבריה שם בדרך אפרת, היא בית לחם. גם תורה מידע. ועוד, שזה לא השתנה. היא מצבת קבורת, קבורת רחל עד היום. אז זכתה רחל אמנו שקבר אותה. ואגב, אומר לכם מה כתוב במדרש, שהם, כתוב בעצם, יעקב מצבה על קבורתה. מה זה מצבה על קבורתה?
כל אחד מהבנים שמו אבן. אז היו בנימין נולד, יוסף לא יכל לשום עגמת נפש לאמא שלו. היה צעיר בגיל 8. אבל שאר האחים, כמה היו 10, כל אחד שם אבן. ואבנים, אבנים, זה המצבה שאנחנו רואים היום, זה אבנים שהשבטים בעצמם שמו. למעלה, הפלטה שלמעלה הגבוהה, זה שם יעקב אבינו עליו השלום, וחרט שמו יעקב. וזה היה חשוף עד זמן שבא הרב משה מונטיפיורי, תדעו משה, עליו השלום, משה מונטיפיורי היה תלמיד חכם גדול. הכם האשכנזים מעלימים את זה. וכל היום יש להם את הברון והברון, הברון והברון. הברון רוטשילד זה גיסו. והוא, משה מונטיפיורי, היה תלמיד חכם גדול מאוד. יהודי צדיק, ירא אלוקים. תראו, לפי התמונה יש לו זקן. ומסכן לא נפקד בבנים. וגאל את אדמות ירושלים. שש שכונות בירושלים הוא ייסד אותן ונתן דירות חינם. חינם. אם זה זכרון משה, אם זה מזכרת משה, אם זה ימין משה, אם זה אחרי זה קריית משה, ועוד כל השכונות שמסביב. בירושלים העתיקה, בירושלים החדשה, הוא בנה אותן וחילק דירות חינם. והוא הלך לקבר אחר, ראה שהגויים שם עושים צרות, קודם כל בכותל המערבי, מחשמה מזכרם, היו זורקים אשפה וקריפות של תפוזים ועוד על המתפללים. אז הוא הלך לשאול את הרבנים אם הוא יכול, התירו לו, בנה את האבנים הקטנות האלה שאתם רואים בכותל למעלה, זה מעשה אדם של רבי משה מונטיפיורי, הוסיף שם הגדר. ואז הם לא יכולים, אז עכשיו הם זורקים, זורקים, מה שמה, מה שמזרוק אותם בקרוב, ואז תדאג לנער את הארץ, הנה אם היה, אתמול היה בטורקיה, היה רעידת אדמה, ורדואן קצת זז, הוא גם השתגע, הוא גם, הוא אומר ששמו איזה חומר שגרם לרעידת אדמה, הבנת? איזה מג'נון, ראש נשיא, וראש ממשלה של טורקיה, תבינו איזה מצב אנחנו נמצאים היום. יש לך ממיננו, מסמולנו, וכאן יש את פוטין המטורף הזה, ושם את טראמפ, שהוא גם לא הכי מ-100%, תדעו. וגם יש לך את, איך קוראים לו? הגברת הזאת המשוגעת של אנגליה, מאי, שהיא הלכה ונפלה. ויש לך את עוד אחד, אל תשכחו את זה של צרפת, מקרון, הוא אוכל מקרונים, קראו לו מקרון, והוא התחתן, אתם יודעים ממי. לכן הוא אומר בברכת המזון, הרחמן הוא יברך את אשתי מורתי בעלת הסעודה הזאת. אז רק תראו איזה משוגעים יש לנו היום מסביב, וואי, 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 כבר הערבים יותר טובים מהם. אתה לא יודע, מין אוחד אוסחה מנטלי, ככה אומרים. אז זהו, זה המצב. אז היה שם רעידת אדמה. הוא אומר, היום הוא הודיע, אני קראתי, אחד הראה לי, אבל תראה, הוא אומר, זה אמריקה וישראל, שם איזה חומר, שעשו, זה רעידת אדמה בבניינים שעשו. שיחשוב, בסדר, אדרבה, שיפחד, שישן עם פחד. מה הוא יעשה? ישן על המגדל או תחת תת-קרקעי, איפה? שם תהיה כבורתו, ירצו נשאר ולא יקום עלייך בעזרת השם. ולא רק הוא גם, כל התומה שלו ביחד. אז בקיצור, יהיה רעידת אדמה, ככה המדרש אומר, על הפסוק, ואחוז בכנפות הארץ וינערו רשעים ממנה. והגמרא אומרת, כאדם האוחז בטליתו, שהתלכלכה בעפר, נפלה לו המעיל או הטלית על הרצפה, ויש שם עפר. מה הוא עושה? הוא מנענע, מנער. קדוש ברוך הוא ייקח את ארץ ישראל, ינער אותה. כל הגויים ברע,
וכל המסגדים והכנסיות בתוך הים ותשליף עם צולות ים כל מסגדותם ואז יהיה לנו פה שקט, צהלה ולינה רק בתי כנסת וישיבות ותורה ולא צריך לעבוד, תראה הרמב״ם כותב בהלכות מלכים שאחרי שיבוא משיח לא יהיה צער, לא יהיה חולי, לא יהיה כאב, לא יהיה קנאה, לא יהיה שנאה, כולנו נהיה אותו דבר, בעלי מעמד טוב, נוכל ונשבע ונאססים ושמחים ומושרים וחיים לנצח, חיים. אז הוא אומר מה שכתוב, הרמב״ם עצמו כותב בפירושו למסכת סנהדרין, מה שכתוב, הנער מאה שנה ימות בלשון משל. לא, לא יהיה מוות, הרי בילה המוות לנצח, ומחר אדוני אלוהים דמעה מעל כל פנים, וחרפת עמו יסיר, כי אדוני דיבר, אז לא יישאר כלום. אז אני חוזר לעניין שהיינו פה. עכשיו, הכל התחיל ממכירת יוסף. ולכן גם רחל נפטרה בדרך וכל זה, הכל קשור אחד בשני. כי בגלל שמכרו את יוסף, נגזר עליהם כולם לרדת למצרים. ולצאת משם ולקחת את ארונו של יוסף. ותראה, גולת הכותרת, כל מי שקורה, לא מבין מה קורה פה. ויהי ושלח פרעה את העם, ולחם אלוהים את ארץ פלשתים. והנה, פסוק שבא אחריו, ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי השביע השביע את בני ישראל. מה קורה? אלא זו הסיבה. באה התורה להגיד שהסיבה הייתה שיוסף, ולכן משה רבנו הולך, כך גמרא אומרת, ליאור, ומחפש שלושה ימים, שלושה לילות, לא אוכל, לא שותה, תראו מי זה מנהיג שלנו. הוא נתן לנו את התורה, הוא הוציא אותנו ממצרים, כולם עסוקים בביזה, בשלל, והוא במה עושה? בארונו של יוסף. הגמרא הביאה עליו את הפסוק, חכם לב ייקח מצוות. זה משה. קורח הלך לקחת אוצרות. עשה חפירות ארכיאולוגיות שם, מצא כל מיני אוצרות ולקח כסף, כסף, ואיפה הכסף? איתו ביחד בכלא. הוא יחזור בתשובה, הוא חזר בתשובה. ויצא, הכל יוצא, זה למי יהיה? אתם יודעים למי? ליהודי אמריקה, יהודי אוסטרליה, יהודי זה, כך כותב רבי אברהם אזולאי. אנחנו מה? אנחנו איפה? כל תושבי ארץ ישראל, תדעו, זה רבי אברהם אזולאי אמר. זה לא יזוז, זה כמו התורה הקדושה שלנו, תורה שבעל פה. תורה שבכתב, תורה שבעל פה. הוא כותב כל מי שהיה בארץ ישראל. וסבל פה צער של הגלות, אז יהיה רוחני כמו מנאך, יהיה לנו כנפיים. ומה נעשה בכנפיים האלה? לא שנטוס דאון שהולך מעל חוף נתניה ועושה סיבובים שם, לא. ניכנס שם לגן עדן, בחיים. אומר לאשתו, אני קופץ רגע אחד לאברהם אבינו. אני לא שמעתי איזה אחד קוראים לו אברהם אבינו, שאברהם מוזק לו. זה אברהם אבינו. הוא אומר, לא, אברהם אבינו. עוד אנחנו עולים, הולכים לאברהם אבינו לבקר אותו בגן עדן. והוא אומר לנו חידושים, מברך אותנו, זה וחוזרים. אז אני אומר, רבי שמעון בר יוחאי. הוא אומר, אני רוצה את הבן איש חי. שלישי אומר, לא, אני רוצה לראות את אברבנאל, רבי יצחק אברבנאל. הוא אומר, שמע, ואת הרמב״ם לא ראינו אף פעם, בואו נלך נראה אותו. אז ככה עושים, כל יום או כל שעה, הולכים למקום אחר. ואלה תושבי חוץ לארץ, גשמיים, אנחנו רק מספרים להם, מדווחים להם מהשטח, מה היה, והם מראיינים אותנו, זה הכל. ואז נותן להם הקדוש ברוך הוא את כל הכסף והזהב. קחו את של קורח, קחו את האוצרות של אנטונינוס, קחו את כל האוצרות של כל מה שהיה בכל העולמות, ואיפה זה יהיה? כותב לאברהם אזולאי בספרו חסד אברהם, תפתחו ותראו. ביפו, נמל יפו, שמה, כל היהודים שחוץ לארץ יבואו לשם, ומושפע הים של יפו להקיא את כל האוצרות והזהב,
והכסף והמרגליות והאבנים טובות, לא סיפרת איזה אבנים טובות שיש. איפה המלכה הזו האבנית של בריטניה? זה הולכת כאן כמו פרווזה, אני ראית אותה? לא הולכת. אז זה, זאת שרואים אותה טריפה דיין האמת, איזה שלצילנו. והמשוגע עם השביצה שיש לה את היהלום הכי גדול בעולם, בגודל ביצה של תרנגולת. זה שווה מיליארד מיליארדים. אין ערך כספי שיעריכו את זה. איזה ביצה שלה שתלך, היא טיפ ביצה והיא תמות איתה ביחד, יצאה יחד איתה. אנחנו, יהיה לנו איזה עושר, איזה ברכה. יהודי ארצות הברית, יהודי אירופה, יהודי שאר המדינות שלא באו לארץ ישראל, יכלו לבוא ולא באו, ולך יגידו להם, לך ביפו, שם תקחו כסף זהב, יהיה לכם בנקים ונכם זה. אנחנו לא צריכים בנק, לא קופת חולים, לא כרטיס מגנטי, לא כלום. כל השערים אוטומטית נפתחים בפנינו. תראו מה זה ארץ ישראל. תראו, גמרא עושה דבר יותר, דף עין ה', גמרא אומרת שם, שעתיד הקדוש ברוך הוא לבנות 3,000 מגדלים בירושלים. מה זה המגדלים האלה? עזריאלי? או אני יודע, הוא, איך קראו לו? אחד מסכן נפטר, בנה את המגדל הכי גבוה שם. איך? אבי. זה הרב השלום, מסכן. אז זה, הקדוש ברוך הוא בונה את כל מגדל, 12 פרסאות, 48 קילומטר בשמיים. 3,000 כאלה. פלוס 3,000 גינות. אני צריך גם, יבואו אלה אנשי הטבע, הם צודקים, אני מסכים איתם, הירוקים. ויש לנו את המשרד להגנת הסביבה, יבואו יגידו, שמע, אנחנו צריכים חמצן. הכל בתוכנית של גן עדן לעתיד. ויש 3,000 גינות, ככה גמרא אומרת, 3,000 לצוי, 3,000 מגדלים. ושבת תאמר, יהיה קשה לעלות למגדל, ואלה איזה קומה אתה בחרת. אז הוא אומר, לא, אין בעיה. יש לנו כל אחד כנפיים, ועליהם הנביא ישעיה אומר, מי אלה כעב תעופנה, וכיונים אל ארובותיהם. כעב, זה. ענן עם מילוי, זה לא ענן סתם, ענן ממולא. מה ממולא? 3,000 מטוסים בפנים נכנסים. הם נמצאים בשדה התעופה, מחכים לעלות, לא יודע לנסוע, פתאום בא ענן, עושה להם סקשן, בולע אותם. תראו לכם, שדה התעופה קנדי יהיה ריק. תגויים ישיר שם, מסנן אותם, יש לו מסננת, לבד הוא יודע. ואת היהודים מביא ישר לירושלים. לא יהיה פקקי תנועה, תדאגו. תשאירו את המכוניות שלכם בצד וזה, ויהיה לנו כנפיים, יגיע איתנו לארץ ישראל. ואז הכל הולך על מקומו בשלום. עכשיו מה היה עם המרגלים? שימו לב שבפרשה שיוסף רואה את אחיו, מה אומר להם? מרגלים אתם. כי לראות ערוות הארץ, כי את ערוות הארץ באתם לראות. ועוד פעם הוא חוזר, מה הוא מתכוון? אמר להם, תראו, אתם מכרתם אותי. והורדתם אותי פה, והם לא הבינו אותו בהתחלה. עד פרשת ויגש, הוא התגלה עליהם. אבל הוא כל הזמן רומז להם, שהם עתידים לבוא הנשמות שלהם והנשמות, במרגלים עצמם. והצטרכו לחפר על מה שהם גרמו שהוא ירד למצרים, ובגלל זה כל ישראל, 600,000, היו צריכים לרדת למצרים. תן לך פסח, איזה עבודה. עכשיו כל הנשים שעבדו בפסח יבואו וקשו מהם פיצויים. זה לא צחוק. מה זה, זה הלטול, וכמה הכנות בפסח, ולמרק את הבית, ולנקות. לא היה לנו עוד כל הזה, חמש ועוד. זה הכל בגלל שמכרו את יוסף. מכרו את יוסף, עכשיו צריך להוציא אותם ממצרים.
משה רבנו הולך, די אור אמרנו, ומחפש את משה, עד שבאה אותה צדקת, הגמרא קוראה לה סימנה, מה זה סימה? מרגלית יקרה, שרח בת אשר. הרב? בכבוד הרב, בכבוד. לא, לא, זה לא כבוד, מכינה, כבוד התורה, לא. אני לא, לא מסוגל. אלא, כבוד התורה, יבוא פה, כבודו, יבוא. יבוא, יבוא, אני מסיים כבר, יבוא. ברוך הבא. השם יאריך ימיכם בטוב, שנותיכם בנאמים, עסקו להדליק תורה ולאדירה, ולחבב את התורה על עם ישראל. יש פה קהל קדוש מאוד, אני יושב איתם כבר איזה 40-50 דקות ונהנה מהם יותר ממה שהם נהנים ממני, לא משנה. בקיצור, אז מה רציתי לומר לכם? אז משה רבנו, עד שאומרת לו סירח בת אשר, שהנה פה שמו אותו על מצרים, והסיפור ידוע, בתוך ארון של ברזל, עם עופרת, אמר משה, משה, הגיע הזמן גאולתם של ישראל, אם אתה מראה את עצמך מותר, ואם לא, אנחנו פטורים משבועתך. זרק לב, כתוב עליו, עלי שור, עלי שור, ועלה, סליחה, יוסף, יוסף, הוא קרא ליוסף. יוסף נקרא שור, בכל שורו, אדם לא. ואז עלה יוסף, הוא לקח אותו איתו. כל הדרך היה איתו. 40 שנה. אבל בסוף, המצווה נקראת השם גומרה. לכן הפסוק ביהושע אומר, ואת עצמאות יוסף אשר היינו ממצרים, קברו בשכם. הגמרא אומרת, משכם נטלוהו, משכם החזירו. אז עכשיו זו הייתה הסיבה. אבל זו הסיבה של ירידה למצרים. להתבונן, זו הסיבה העיקרית. ואז, כעת צריך לכפר על זה, צריך לכפר על זה. משה רבנו אומר, אנחנו הולכים לארץ ישראל. מה יהיה? יבוא השטן. נזכיר אותו. יבוא המקטרג ויגיד, הם מכרו את יוסף. איפה? והם רוצים כעת לבוא לארץ ישראל? הרי אתה ריבון העולמים, גירשת אותם מפה. יעקב ובניו ירדו מצרימה. עכשיו, מה עשה? שלח מרגלים. אלה הם האחים של יוסף שמכרו אותו. אותם נשמות, כולם האנשים, ראשי בני ישראל, המה. והם עלו לארץ, אבל קלקלו, קלקלו. בלתי, כלב בן יפונה ויהושע בן נון, יהושע בן נון זה היה נשמת יוסף, כלב בן יפונה נשמת יהודה. ורבנו ארי כותב, מה זה כולם אנשים? הנשמות של השבטים בעצמם, נכנסו בתוכם, וקרה מה שקרה. והוציאו דיבת הארץ רעה, ונגזר על אבותינו להישאר 40 שנה במדבר. עד תום כל הדור, אחר כך נכנסו לארץ ישראל. לא, נכנסו לארץ ישראל, בא יהושע בן נון, שהוא צאצא של יוסף, ואגב הוא חי אותם שנים. יוסף הצדיק חי 110, גם יהושע בן נון חי 110, תארו לכם, יהושע בן נון, תראו איזה צדיק. תמיד שאני נזכר מזה, כואב לי. האיש הזה לא ראה יום אחד של מנוחה. בטח שלא יצא לטיול, לא לחוץ לארץ, ולא לאיזה נופש, ואפילו לא הלך לאיזה מסעדת גורמה לאכול שם. כל הזמן הפסוק אומר, משרת משה לאמור, והפסוק מעיד עליו, לא יבוש מתוך האוהל. ככה היה. ומה זה בן נון? תראו במדרש מה כתוב. הוא נולד מתוך דג, השליחו אותו ליאור. בדג בלע אותו. יום אחד לקחו את הדג, פתחו אותו, איפה זה הבית של פרעה, ונראים תינוק בפנים. גם כן, כמו אצל משה, בת יבת פרעה לקחה אותו, גידלה אותו שם. אחר כך נהיה יהושע. הוא היה מוציא להורג של, הוא היה גיבור, פרעה מינה אותו מוציא להורג, סיפור, לא ניכנס כעת לכל שאר הפרטים. אז לא היה לו מנוחה הרגע. יושב עם משה רבנו, נפטר משה, ממנה אותו, ואומר לו, וחזקת והיית לאיש.
לא ירמו ספר התורה הזה מפיך ויגיד פה יומם ולילה, למה תסכים לא תקחו לכתוב, כי אז תצליח את דרכך ואז תסכים. הוא נכנס, יש לו יום של שקט? לא. מסתתק. מלחמות. שבע שנים מלחמות לכבוש את ארץ ישראל. 31 מלכים, כולם מזרע עמלק. להרוג את כולם. תראה בספר יהושע, מלך גזר אחד, רק ארטישוק לא היה שם. הכל היה, אולי ארטישוק היה לו שם אחר, אני לא יודע. אז בקיצור, את כולם הרג אותם, תלה אותם אל כל העמלקים. תמחה את זכר העמלק תחת השמיים. וגם שלא העממים, צריך להרוג אותם. ואחרי שגמר, שבע שכבשו, שבע שחלקו. שבע שנים לקח לו לחלק את הארץ, ועל פי הגורל, לפי השבטים, אחר כך לפי בתי אב, לפי ראשי ישראל שיצאו ממצרים, כולל צלופחד בן חפר שנפטר, אז בנותיו זכו לנחלה, לבני דודיהם היו לנשים, ולקחו מה שלקחו. אז הוא חילק את הארץ ותיקן הרבה תקנות. 10 תקנות יש בגמרא שתיקן יהושע בן נון. מה לא עשה? ומיד נפטר. איך אתם יודעים שמיד נפטר? אתה צריך לשבור. הוא היה בן 110, ההפרש הגילאים בינו לבין משה רבנו זה 30 שנה. משה רבנו נפטר בן 120. אז בין 120 היה משה רבנו, ויהושע בן נון נכנס לארץ, ונפטר משה. יהושע בן נון היה כבר בן 90. נכנס בן 90, ו-14 שנה היה שבע שכבשו, שבע שהרקו, סיים, נשאר מסבים מעטות, מיד הלך לעולמו. הלך לעולמו, קברו אותו בתמנת חרס. עד היום הכפר, המקום שלו ידוע, כפר חרס. רק אני לא מציע ללכת. הרבה שואלים אותי, הרב, ללך קבר יוסף, עוד תשמע. בשביל ההנאה שלי, ללכת לקבר יוסף להתפלל, יכנסו כמה חיילים שלנו בסכנה, ויחרפו את נפשם. אם המחבלים הארורים האלה, אין שום מצווה. נכון שארץ ישראל אנחנו צריכים להראות להם את כוחותינו, אבל זה לא, זה מצד שני, מסכן אותו חייל צעיר, שהוא הולך מסכן מחרף את נפשו. אז פלל מרחוק, פלל מבחוץ. בזוהר מובן, שגם אם אתה עומד מול קבר של צדיק ואתה רואה אותו מרחוק, אתה יודע איפה זה, איפה הנקודה לזהות, עד הרקיע הנשמה שלו נמצאת עד למעלה. מובא שם מעשה ידוע בפרשת חרמות, דווי בר לחמי, תמיד כולם מביאים משם הראיה, דווי בר לחמי היה יהודי ידוע, תמיד חכם, והיו שני חכמים, רב אחא ורבי יצחק, היו חברים, יושבים לומדים באיזה גבעה שם בדרך, והנה הם לא ידעו שאיפה שהם יושבים, יש שם קברים תחת האדמה שהם יושבים, והנה רואים מרחוק של כמה קילומטר בשביל הולך איזה יהודי, והם שומעים קול שאומר לוואי ברחמי, הנה הבן שלך, אתה בכית עליו, הוא היה בבית הסוהר והוא היה שבוי ביד של איזה גוי, והגוי היה מתעלל בו, מכה אותו, ואתה היית בוכה עליו, הנה הבן שלך עובר. אז הם הבינו שזה מלאך מודיע לנפטר שנמצא איפה שהם יושבים, באדמה. לא שממש ישבו על הקבר, אבל כנראה זה היה בקרבת מקום. ואז הוא עמד וראה ונהנה. מפה מביאים ראיה שהנפטרים, גם אם אני לא עומד ליד הקבר שלהם, מרחוק, של קבר שמואל הנביא, אז באיזה מקום בירושלים, אתה יכול לראות אותו מהרבה מקומות, כי הוא מקום גבוה. זה מעל שכונת רמות, זה נקרא רמה. אתה רואה את זה, אתה יכול לעמוד, להגיד פרק תהילים, להתפלל. אומנם יש עניין ללכת לזה, אבל לא תמיד, לא תמיד יוצא, ולא צריך לתת תורה בשביל זה, ולא צריך... אז עצם זה שהוא מתפלל זה טוב. תדעו, בהלכה יש דבר מאוד מעניין, שאם אדם פתאום אותו יום יוצא של אבא שלי, מה עשיתי? וואי. והוא בכלל במדינה אחרת. הוא לא באותה מדינה. מה יעשה?
ורוצה להתנכר אצל אביו. האמת אין חובה. אנשים עושים מזה הלכות, תילים, תילים של הלכות. מה, כהנים עושים בקבר אבותיהם? לא. לא חייב. אבל אם הוא רוצה מאוד, הוא מרגיש געגועים ורוצה להיות, כתוב בהלכה שילך לקבר, לבית חיים של יהודים שנמצא בעיר שהוא נמצא, התפלל שם, וכי כל הבתי הקברות של היהודים הולכים לאותו צינור, לאותו פתח בגן עדן. זה מועד. ככה מעלה. יש מי שכתב שצריך שיחפש אחד כשמו כשמו. שמו יצחק, יחפש מישהו ששמו יצחק. שמו אברהם, אברהם, וכן, אבל לא, לא חייב. הפשט הוא, זה הסוד של הדבר. אז אם כן, אני חוזר לענייננו. זו הסיבה ששלח מרגלים, והמרגלים באו לחפר על מכירת יוסף, וכאן יש לנו את יוסף שתיקן, זה יהושע בן נון, שהוא נשאר בחיים, והוא כבש את ארץ ישראל, לכן הוא כבש את ארץ ישראל, והוא חילק אותה לישראל, והוא עשה מה שעשה, יהושע בן נון. ולכן רואים גם, יש עוד דבר מאוד מעניין, כתוב רבי שמשון מאוסטרופולי כותב, אוי, היה לו הרבה ספרים, שכחתי כרגע איזה ספר מהם הוא כותב את זה, אבל זה ידוע, מפורסם, והעתיקו את זה בהרבה מקומות. הצדיק, כשנפטר מהעולם, ולא רק צדיק, כל יהודי ויהודי, עמך כולם צדיק. כשהוא נפטר מהעולם, שלושה ימים ראשונים של הפטירה הולך בחושך. ועל זה אמר דוד המלך, גם כי אלך בגיא צל מוות, לא אירא רע, כי אתה עמדי. פסוק אחריו, שבתך משענתך, הם היינו חמורים. אומר רבי שמשון מאוסטרופולי, השם יקום דמו, כותב שהיהודי הזה הולך, נפטר, והולך בחושך, שלושה ימים ראשונים, ועובר במקום שיש שם תתן חדרים, 850 אולמות של סטרה אחרה, וכולם כלבים נובחים שרוצים לקרוע אותו חס ושלום. הוא מפחד מהם. וזה גמטריה ג' צלמוות, ג' יוד א', צלתי למין, מ' ו' ת', יוצא גמטריה תתן, שזה 850. מתוכם יש 270 הכי קשים שהם במטריה רע. אז זה אומר דוד, גם כלב יצומת הוא העיר רע, אני לא מפחד גם מהרע. למה? כי אתה עמדי. כי אם זה צדיק או אחד שלמד תורה, שולח לו הקדוש ברוך הוא מלאך ששמו יהושע, זה מעשה יהושע בן נון, נשמת יהושע בן נון, ונר של שעווה בידו, ומאיר לו את הדרך, וכותב על מצחו שם קדוש אתה, א' ת' ה'. וזה רמוז שבתך ומשענתך, שין ו' ה' המה ינחמוני יהושע, אותם אותיות. וכן גם עמדי שבתך ומשענתך המה שעבה. זה נר של שעבה, דונק שעשוי, זה חומר של פרופוליס, שעושים מהדבורים. עד היום כל המדענים לא יודעים מה הסיבה, שזה נגד חיידקים. הרי הדבורות מה עושות? כשבא איזה גוף זר, או איזה ג'וק, או איזה זבוב עם חיידקים, חודר לשם, מיד הם הורגים אותו ומצפים אותו בשעבה. שעבה הזו היא אנטיביוטית. שלא יזהם להם את כל המקום. מה היה אפשר? את כל הבתי חולים היום, חוץ מכם, תדעו, בתי חולים היום מסוכנים. ושם החיידקים בליסוף, אמר לי הפרופסור, תדע, אפילו הקירות, חוץ מכם, מלאות חיידקים, הרצפה והקירות. אחרי 5 שנים, הכל מלא חיידקים. אז זה, מלאך ששמו יהושע מכסה על הכל ולוקח אותו ומכניס אותו. למה? כמו יהושע בן נון הכניס אותנו לארץ ישראל,
והוא גם מכניס את הצדיקים לגן עדן ולווה אותם לשם. אז זה מכאן אדם ילמד מה זה העולם. העולם הזה הוא הבל, אבל הוא יקר מצד שני. למה יקר? אני יכול לנצל כל רגע פה ולקיים עוד מצווה, ועוד מצווה, ועוד מצווה. תדעו, הגמרא אומרת, אפילו ישן בבית הכנסת, ולא למד, ישן, קבל שכר, שנאמר, אשרי יושבי ביתך, עוד יעננו חסלה. וכן, ילכו מחיים אל חיים, יראה אל אלוהים וציון. יוצא מבית הכנסת, הולך לאיזה שיעור תורה אחר. הוא לא הולך הביתה, או יוצא מאיזה שיעור, הולך לשיעור שני שבא אחריו. ככה שם בגן עדן. זה מזכה אותנו, לקיים מצוות, ללמוד תורה, ולעשות רצונו כרצונו. ובקרוב בקרוב נגאל אותנו ואותכם גאולת עולמים. יש את הספרים, מוריי ורבותיי, זכינו להוציא. עם כל המצב הלא טוב שעברתי, ואני מודה לשם שחזרתי, ברוך השם, באיתני, ואני יוצא בין הציבור, ברוך השם, תודה לאל. ותודה לכם שהתפללתם עליי הרבה מאוד, אני יודע שהתפילות עשו את כל מה שעשו. אז הוצאנו ספר תורה מציון, ושמה אומנם זה על ספירת העומר והג השבועות ובחלה, אבל יש שם הרבה מה ללמוד. ויש שם בסופו זכינו לכתוב פירוש על אזהרות של רבי שלמה בן גבירון, כל התרי"ג מצוות, וגם מצוות דרבנן, שם הפירושים שלהם והמקורות. אז תזכו למצוות, ויש עוד ספרים שם, אינני יודע את השמות שלהם כרגע, אבל אתם יכולים לראות את זה למה, שם בחוץ. ובזכות זה הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ואותכם. למלא רשות עמכם לטובה בבני היום זונה, וזיווגים טובים לבנות וגם לבנים, ושהשם יישר להם את השכל, שידעו להחליט ולחיות עם בני זוג כמו שצריך, כדת וכהלכה.